מכבי חיפה עריכה את גלבוע גליל במשחק הנעילה של המחזור ה-26. האורחים באדום ניצחו במחזור האחרון, ועוד נשאר להם, נשארו ככה על גל המומנטום שעלו ל-11-5, אבל האוויר נגמר להם די מהר. עוד ברבע הראשון מורן רוט איזן את התוצאה. דגן יבזורי צלף מעבר לקשת והעניק את היתרון לחיפה. הירוקים שמו גז ואופואבו הוריד את הקבוצה שלו להפסקה בפער של 16 נקודות. 6 שחקנים בירוק עלו בספרות כפולות. אלכס צ'וברוביץ' קבע שיא קריירה עם 16 נקודות. מכבי חיפה איתו ששם ההפסד המביך לנס ציונה במחזור האחרון וניצחה 92-72. אריאל בית הלחמי רק עם הפסד שני מאז שנכנס לתפקיד בגלבוע, אבל תשמע, די מיואש.